היום? איזה יום היום? אז אנחנו גאים לחנוך עוד פינה חדשה בעונה החדשה שלנו בתוכנית חיים סבירים. לפינה קוראים איזה יום היום? איזה? אוקיי, מה יש לנו בפינה? בוא תספר לנו. ג'וני, בינתיים אתה תנקה את הכלח. לא עכשיו עם הכלח, אמרתי לך. סבב, סליחה. אז אנחנו בעצם הולכים לבדוק מה קרה היום בראי ההיסטוריה. ולפני שמתחילים עם היום, טלר, אני רוצה לספר לך על יום מאוד מאוד חשוב, שאני לא יודע אם ידעת שהוא צוין אתמול, ה-23 למאי. עכשיו, נכון שזה לא הקונספט של התוכנית, כי זה איזה יום היום, אבל כרגע אנחנו מדברים על אתמול. אתמול היה יום הצבים הבינלאומי, טלר. יום שנוגע לי במיוחד. כן, מה היום? מה היום? בגלל, טלר, אני לא יודע אם סיפרתי לך, אבל אמא שלי תמיד הייתה שונאת שהייתי שם את צבי הנינג'ה כשהייתי קטן. צבי הנינג'ה. אז המצאתי לשיר שיעצבן אותה עוד יותר, וקראתי לו, הלאה, צבים, צבים. ואז התחלתי לשיר לה אותו בקולי קולות בבית, והיא נורא נורא כעסה והתאכזבה ממני. אז היום זה היום ששרת לאמא שלך שיר שהוא לא צבי הנינג'ה? זה היום? זה היום, בדיוק היה היום הזה, טלר. את יודעת גם מה קורה לנו ממש היום? מי חוגגים יום הולדת? כן. שני אנשים באמת חשובים מאוד, שביחד אני ועד נחליט לאיזה יום הולדת היינו הולכים, למסיבת יום הולדת של מי היינו הולכים. נו, של? קרין גורן, רופאת העוגות ותוכניות הטלוויזיה של הקונדיטוריה. The best. או בוב דילן, מקור ההשראה של שמו של הבן של אביב גפן. אוקיי, אוקיי. תשמע, אני יש לי בעיה עם, עם יחסי הפקה. אתם יודעים, מאוד קשה לי, אוקיי? קשה לי שאתם מדברים עם אורן, ואז אני מסתכלת לו בעיניים, הוא מסתכל עליי במבט חלול. אני יודעת טוב מאוד שהוא לא מקשיב לי. אני יודעת טוב מאוד. אז מה שזה לא יהיה, מה שזה לא יהיה בחוץ, אנחנו רוצים לעשות איתכם עכשיו איזה משהו חד וחלק ככה בינינו הפקה, אוקיי? אם יש משהו שמפריע, אחרי, אוקיי? יש לנו את סוף את הזמן שאחרי התוכנית, אנחנו נדבר על הכל. נכון, נכון. אבל עוד יום אחד. עוד יום אחד, יותר חשוב מהיום הולדת של קרין גורן ומהיום הולדת של בוב דילן, שזה 64 שנים לאירוויזיון. איך הזמן אף שנהנים? מה זה אף שנהנים? אני הרגשתי שעברו רק 38. כללו את השנה הזאת שלא הייתה? כללו גם את השנה הזאת שלא הייתה. תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.